שלום, פרופסור אמריטוס יואב גלבר. ערב טוב. אנחנו החלטנו שהיום אנחנו נדבר על התפתחות המודיעין של ארגון ההגנה ושל צה"ל בראשיתו במלחמת העצמאות, ואחרי מלחמת העצמאות עד תקופת המאה ואחד ופעולת קיביה. בבקשה. טוב, אני חושב שאנחנו קצת הולכים פה אחורנית, אבל ליצור שלמות. התהליך של בניית המודיעין הצבאי תוך כדי המלחמה, מתחיל אולי כמה שבועות לפני המלחמה, בנובמבר 47, כאשר בן גוריון ממנה ועדה שבראשה עומד ראובן שילוח, מי שלימים יהיה ראש המוסד הראשון, ובעצם היה היועץ לענייני מודיעין, שזה פונקציה שכל הזמן אמרו שצריך למלא שם איזה חלל ולמנות מישהו, וזה למעשה היחיד שמילא את התפקיד בתפיסה של מישהו שבין בן גוריון לרכיבים השונים של הקהילה, היה בזמנו ראובן שילוח, וזה לא החזיק מעמד הרבה זמן. הוא עמד בראש ועדה שכללה גם נציגים של המחלקה המדינית של הסוכנות, של האגף הערבי, שבדקה מה יש מבחינה מודיעינית, ומה חסר ומה צריך לבנות מהר. ובלי להיכנס ליותר מדי פרטים, המסקנה העיקרית שהוועדה הזאת הגיעה אליה הייתה שאין שום כיסוי של מדינות ערב. זאת אומרת, כן היה כיסוי של פעילות פלסטינית בארצות ערב, והיו בארצות ערב מצרים, לבנון, סוריה, גם ירדן גם לא ככה היה צריך עבודה חשאית, הדברים היהודאי על פני השטח. היו אנשים שאספו ידיעות והעבירו אותן, לא היה עוד שום דבר שמתקרב למחקר וניתוח של הידיעות, אבל האנשים האלה עסקו בפעילות הפלסטינית באותן ארצות. מאז ועידת לודן, פלסטינים רשמו מתנדבים, אנשי המופתי רשמו, רכשו נשק, בעיקר ממצבורי השלל של מלחמת העולם, שעוד היו קיימים וחלק גדול. פה ושם ניסו לגשש אחרי אפשרויות לגייס מתנדבים זרים בעלי רקע צבאי, בעיקר שבויים שברחו ממחנות שבויים של בעלות הברית במצרים, והגיעו לארץ. והמחסור או נקודת התורפה השנייה שהוועדה עוד לא עלתה עליה הייתה היעדרו הכמעט מוחלט של מודיעין צבאי. כלומר, מה שהיה היה סיירות, שזה שני ענפים של מודיעין שדה, תצפית וסיור. גם זה היה מוגבל לחלקים של הארץ, לחלקים שבהם היישוב היהודי היה חזק, ובקו התפר עם האזורים הערביים שסביבם, והיה ידוע הרבה פחות על מה שנעשה בעומק השטח הערבי, נגיד בהר שכם או בהר חברון, כי זה גם פחות עניין במסגרת של יחסי שכנות, שאז הסתכלו על היחסים עם הערבי. עכשיו, כאשר פרצו המאורעות, לא היה זמן להתחיל לבנות את המערכת הזאת מחדש ועל פי הצרכים העתידיים, כי היה צריך לענות על הרבה מאוד עניינים שוטפים של תקריות, של אחרי זה של חדירת היחידות הראשונות של צבא הליגה, ומה שהיה ידוע על מה שקורה מעבר לאופק, כלומר בארצות ערב, היה די שטחי, ועל פי רוב על סמך מקורות גלויים. התגובה הערבית הממשית הראשונה הייתה כינוס של הליגה הערבית בקהיר בתחילת דצמבר, בשביעי בדצמבר, שלפניו עמד דוח של הגנרל העיראקי שמונה להקים את צבא הליגה בוועידת הלב, אוקטובר 47,
ומה שהוא אמר, הדברים היו די נכונים. מצד אחד הוא הגזים מאוד בעוצמת היישוב היהודי, ודיבר על כוח מגויס שניתן לגייס של כ-50 אלף איש, על טנקים ונשק מסייע, והוא אמר שהמסקנה שלו הייתה שהפלסטינים בכוחות עצמם יוכלו אולי בקושי לשמור על מה שהם מחזיקים בו, לשמור על הקיים. אין להם שום סיכוי בכוחות עצמם לסכל את תוכנית החלוקה. ולשם כך צריך להכין נציבות ערב, כי גם הם במצבם של אוקטובר, התחיל הזה, דצמבר 47, לא היו מסוגלים לסכל את תוכנית החלוקה. והוא הציע שם תוכנית איך לבנות את הצבאות הערבים ולהכין אותם לקראת ההתנגשות שתהיה צפויה עם תום המנדט. בינתיים יש החלטת אום, אבל עדיין המנדט הבריטי ממשיך להתקיים, ובשלב הזה, מיד אחרי החלטת האום, הבריטים עוד מדברים על אוגוסט כמועד סיום המנדט. מאוחר יותר הם יקצרו את זה לאמצע מאי, ל-15 במאי. עכשיו, המדינות עצמן פעלו כמעט ההפך מההמלצות. בדיוק בדצמבר 47, המצרים, בגלל הסכסוך משלהם שהיה להם עם בריטניה על השליטה בתעלת סואץ ובסודן, סילקו את המשלחת הצבאית הבריטית שהדריכה את הצבא המצרי, והתגובה הבריטית הייתה להקפיא את משלוחי הנשק למצרים. בעיראק גם המשלחת הבריטית התבקשה במרכאות לעזור, מכיוון שהיה שם סכסוך בין הממשלה של נורי סעיד, נדמה לי, לממשלת בריטניה על אופי ההסכם עתידי בין בריטניה לעיראק. בסופו של דבר זה נפטר בינואר 48, ומשלוחי נשק בריטי לעיראק נמשכו עד שמועצת הביטחון הטילה אמברגו בהמשך מאי. עכשיו, כל זה כמעט ולא ידוע, או מה שידוע הוא חלקי ופגום, במחלקה המדינית של הסוכנות, שזה הגוף היחידי שיש לו מגע ונוכחות בארצות האלו. הענפים האחרים, השי הערבי, הסיירים, היחידות שמתחילות לקום, עוסקים כולם במודיעין מקומי, בעיקר מודיעין לקראת מבצעים, שהמבצעים הם בתפיסה של מה שקראו תוכנית ב' בהגנה, תוכנית שהושלמה נדמה לי עוד ב-45, ושהעיקרון הבסיסי שלה היה פיגועים במי שמבצע פיגועים. זאת אומרת, צריך לזהות את המבצעים של התקפה או ירי על יישוב או מניחי מערב או דברים כאלה, ולכוון את הפגיעה אליהם. והיכולת של המודיעין לתת תשובות ברמת דיוק כזה הייתה מאוד מוגבלת, ונעשו לא מעט פעולות על טעויות בזיהוי או על יעדים מוטעים, שרק דרדרו או האיצו את קצב התפשטות המאורעות, כי אז מתחילות פרדות חדשות ונקמות דם ובנדטות, והמאורעות כך מתפשטים די מהר על פני רוב הארץ. עכשיו, התשובות הן במסגרות הקיימות, זאת אומרת, אין תהליך של בניית משהו חדש עד מרס 48. בינואר ובפברואר יש סדרה של דיונים שמזמן בן גוריון, בהשתתפות של ערביסטים של המחלקה המדינית, של אנשי השי, לפעמים של אנשי ההגנה, מפקדי אזורים, ושם דנים מה בעצם צריכה להיות מדיניות התגובה. זה עוד לא נתפס כמלחמה, זה עדיין נתפס כמאורעות, ובעיקר הערביסטים עוד
חושבים שהם יוכלו לבלום את ההתפשטות שלהם על ידי כל מיני הסכמים של יחסי שכנות טובה ובצעדים שימנעו הידרדרות של המצב. אם להיכנס למשהו שאולי עוד נחזור אליו בהמשך, דיברנו כבר בזמנו על דיר יסין נדמה לי, באותה תקופה חתמו גם על הסכם שכנות טובה בין השכונות המזרחיות של, המערביות של ירושלים לדיר יסין. הכפריים התחייבו שהם לא יערכו את צבא ההצלה או צבא הליגה אצלם. עכשיו, בינואר 48 כבר יש אסקלציה, הידרדרות מסוימת, כאשר נכנס לתוך ארץ ישראל הגדוד הראשון של צבא הליגה. בצבא הליגה היה הפשרה שהמועצת הליגה שהתכנסה בקהיר בדצמבר הגיע אליה כדי למנוע את הצורך בהתערבות מיידית של הצבאות הזרים, או בהתערבותם בכלל. בגלל כל מיני ניגודים בין הערבים, שלא ניכנס אליהם, גם לא ידוע להם מספיק, אפשרות של פלישת הצבאות הסדירים ירדה מהפרק באותה ועידה, ובמקום זה הוחלט להקים צבא שהליגה תנהל אותו. זה היה הג'ייש הלינקד, או צבא הצלה, או באותם ראשי תיבות זה גם צבא הליגה. ובראש הצבא הזה עמדה ועדה טכנית מקף צבאית, כך קראו לה, שישבה בדמשק, ועמדה בעיקר תחת השפעה סורית. הפורמלית המפקד שלה היה איזה גנרל עיראקי שהיה פעם ראש ממשלה בעיראק, קראו לו טאהל האשמי. ראש המטה שלו היה אותו גנרל צפואת שהזכרתי קודם, והיא ריכזה את פעולות הגיוס של מתנדבים ואת רכישת הנשק למתנדבים האלה ואת ההכשרה שלהם במחנה בקטנה על יד דמשק, ולשם כבר התחילו להגיע שתולים של השי, כאלה פלסטינים שגויסו בארץ, הלכו להתאמן ודאגו להחדיר לתוכם מודיעין שתולים, ואחרי 6 שבועות אימונים הם חזרו לארץ. גם הייתה תמונה די מלאה של מה מתרחש שם, כמה אנשים מתאמנים שם, מי האנשים, כמה זרים ישנם, מי המאמנים, תמונה די טובה ודי שלמה. באותו חודש בינואר 48 חודר לארץ הגדוד הראשון של צבא הצלה. זה גדוד שהורכב בעיקרו ממתנדבים סורים, פיקד עליו קצין סורי בשם אדיב שישקלי, שלימים יהיה רודן בסוריה ויגורש בהפיכה בשנת 54. ושישקלי ואנשיו מתפזרים בכפרי הגליל המרכזי, הם נכנסים דרך לבנון, דרך מלכיה, וב-20 בינואר עורכים פעולה ראשונה נגד יישוב, התקפה ראשונה על יישוב יהודי, מתקיפים את יחיעם, נהדפים באבדות די כבדות, ו חוזרים להתפזר בכפרים ומקטינים פעילות. הם מניחים מערבים לפעמים, אבל לא מגלים פעילות רבה עד לשיירת יחיעם, שבעצם הייתה פחות מבצע שלהם ויותר של הכפריים מסביב ליחיעם, קברי וכך הלאה. עכשיו, זה גדוד שחדר דרך לבנון. הציר העיקרי של חדירת צבא ההצלה היה דרך ירדן. ובניגוד ל-36, עבדאללה לא ניסה אפילו לחסום את המעבר שלהם דרך, אז זה כבר ממלכה שלו. הנתיב העליון עשה קולות של התנגדות, הדיפלומטים הבריטים אמרו לו, זה לא 36 ואנחנו הולכים, ו עבדאללה לא התעסק עם זה, וחבל לבזבז על זה אנרגיה,
וכך בפברואר, תחילת פברואר, נכנס גדוד שני של צבא הצלה, יושב בכפרי השומרון הצפוני, אחריו נכנס גדוד שלישי לשומרון המערבי, ובסוף מגיע מפקד הכוחות בשדה, כפי שהגדיר אותו, קאוקג'י, ומתמקם בכפר ג'אבה, בין טולקרם לג'נין, יותר קרוב לג'נין נדמה לי. עכשיו, המערכת של השי שכל השנים נבנתה כדי לעקוב אחרי מה שנעשה במגזר הערבי בארץ, כלומר בקרב הפלסטינים, לא הייתה בנויה להתמודדות עם החדירה המסיבית הזאת של המתנדבים. קודם כל, הם, היו ביניהם יותר אנשים בעלי ניסיון צבאי, רוב הפיקוד היה בעל ניסיון צבאי כלשהו בצבאות הקולוניאליים של ארצות ערב עד מלחמת העולם השנייה. הם היו יותר רגישים לביטחון מידע ולא נתנו למקומים להתקרב אליהם ושמרו על מרחק מהמקומים. אולי זה גם היה איזה לקח ממאורעות 36, מהמרד הערבי ב-36-9. בכפרים הערבים לא היו יותר מדי מבני ציבור, בדרך כלל הכוחות האלה התמקמו בבתי ספר, המבנה הציבורי היחידי ברוב הכפרים. גידרו אותם, ארגנו שמירה, וככל שהם התבססו, הלחץ עליהם מצד המקומיים, המוכתרים, ראשי המיליציות הכפריות, וגם המופתי והוועד הערבי העליון היה, תתחילו לעשות משהו. התוכנית המקורית של צבא ההצלה, ועליה השי ידע, האגף הערבי של הסוכנות למד עליה בקהיר, במעקב ובמידה שהוא קיים אחרי ההתארגנות של היחידות, התוכנית המקורית הייתה לשמור על הפלסטינים עד סיום המנדט ולהיכנס לפעולה נגד היהודים ונגד המדינה היהודית שצריכה לקום עם תום המנדט. הלחצים המקומיים הביאו אותם לשינויים בלוח הזמנים ולחצו אותם לפעילות מוקדמת מדי. ועד בפברואר יש לנו את ההתקפה של הגדוד של מוחמד צפה על טירת צבי, שיש עליה מידע מוקדם מהאזנה לשיחות טלפון, שהמרכזייה באפולה קישרה בין נצרת לג'נין, ושם ישבה חוליית האזנה של השי ועקבה אחרי כל השיחות, וכך התקבלה התראה, ודרך מודיעין התקבלה התראה, וחיכו להתקפה, והם למעשה אפילו לא הצליחו להתקרב לגדר, והשאירו אחריהם 38 הרוגים, ונסעו חזרה למעלה לטובס ולכפרים שסביבה. ושוב, המכה הזאת הרגיעה קצת את צבא הצלה, עד שוב ניסיון לתקוף ישוב, בגלל לחצים של מקומיים שנעשה בשומרון המערבי על מענית בתחילת מרץ, בעשירי למרץ, וגם הוא נכשל. ואז באפריל חודרות לארץ הידיעות היחידות האחרונות של צבא הצלה, וזה הגדוד הדרוזי, שהוא פרשה בפני עצמה. כי הדרוזים בארץ היו מפולגים, זאת אומרת חלק כפרי הכרמל כבר היו קשורים עם השי ועם היישוב ולא נראו כבעיה, לעומת זאת הדרוזים בגליל ששם לא היו יישובים יהודיים חוץ משפרעם והקשרים שלה עם רמת יוחנן אושה, אבל בגליל מערבי והעליון, הכפרים היו ניטרליים וציפו לראות לאן הקף תיטה בהתנגשות הזו. היו איתם קשרים, היו אנשי שעה שריכזו את הקשרים האלה, אבל הם עדיין לא נקטו עמדה ולא נקטו פעילות. הגדוד הדרוזי שהגיע, הגיע לשפרעם, ו...
נערך סביבה, והתכוון גם כן להישאר פסיבי, לפחות עד סוף המנדט, ולראות בינתיים מה קורה, או לטובת מי המלחמה מתפתחת. הם שלחו כל מיני שליחים לכרמל, אמרו להם, אתם תשבו בגליל התחתון, אנחנו לא בעסק שלכם. בתחילת אפריל, פחות או יותר מקביל למבצע נחשון, אפילו איזה יום יומיים לפניו, קאוקג'י, בתגובה לקריאות מחיפה, ששם המיליציה העירונית נחלשה מאוד, וצעקה לעזרה, קאוקג'י ניסה להתחבר עם הכוחות הדרוזיים בשפרעם, ולהתקדם מג'נין דרך לג'ון, צפונה לג'למה והלאה לשפרעם. ומה שעמד לו בדרך הייתה משמר העמק. וסביב משמר העמק התפתחה מערכה גדולה, שקאוקג'י בסופו של דבר ניגף בה, לא הצליח לפרוץ את הציר, וחזר לג'אבה, וההגנה, הגדוד הראשון של הפלמ"ח, גדוד של גולני שהגיע לשם, גדוד של קרמלי נדמה לי גם שהגיע לשם, כבשו את הכפרים במרחב שבין משמר העמק, אבו שושה מצפון, מנסי מדרום עד לג'ון, וקאוקצ'י בכלל התחיל לפנות לכיוון ירושלים, כי הזיקו אותו בעקבות מבצע נחשון. והוא אכן שלח תותחים לירושלים, זיהו אותם, הם גם ירו נדמה לי איזה כמה פגזים, אבל אחרי המפלה שלו במשמר העמק הוא החזיר אותם אליו לצפון, ואחר כך שוב שלח אותם כדי להחזיק את פתחת לטרון. עכשיו, באפריל, זאת כבר לחימה של ממש. צבא ההצלה, משהו בסדר גודל של כ-3,000-3,500 איש, הגנה כבר עם כ-12,000 מגויסים לוחמים, מפוזרים אמנם, חשיבה מיליציונית על פני כל הארץ, עם משבר השיירות והרא-אורגניזציה של ההגנה למבצע נחשון, שאליו עוד מקבצים מכל הבא ליד, ושם מתחיל להיראות הצורך במודיעין צבאי, כי מה שהשי מספק על ההיערכות הערבית סביב כביש ירושלים, על פניו נראה מבהיל מאוד. חלסקוב כותב, לפי מה ששמעתי את הסקירה מזרובבל ארבל, שהיה כמן המבצע, אז יש במרחב איזה 5,000 ערבית, זה אומר לי חטיבה. כמובן שלא הייתה שם חטיבה, גם לא היו 5,000, אבל הם עוד לא הגיעו בכלל לממדים כאלה, לרמות כאלה של ארגון. אבל גם צהל למבצע נחשון ריכז פלוגות מכל מיני חטיבות ובנה גדודים אד הוק כדי לנהל את המבצע. גם הוא עוד לא היה ערוך עם אף גדוד אחד שלם למלחמה, חוץ מהגדוד השישי של הפלמ"ח שנתקע בשיירת חולדה ולמעשה, סליחה, לא הגדוד השישי, הגדוד הרביעי, ועלה לירושלים. הגדוד השישי אחרי שיירת נבי דניאל למעשה התפרק, בנה את גדוד השריוניות הראשון, וחלמים שריוניות. עכשיו, המודיעין של מבצע נחשון הראה שהשי בעצם לא נותן תשובה להתמודדות בשלב שאליו הגיעו באפריל. עכשיו, הסיבה שהגיעו לזה באפריל ככל הנראה הייתה התחלת הפינוי הבריטי בקצב הרבה יותר מואץ. מה שהשי לא הצליח לעקוב אחריו, למרות הייצוג הגדול של יהודים במשרדי הממשלה וכך הלאה, הוא עקב אחרי החלטות מקומיות, אבל לא אחרי המדיניות, כולל לא מדיניות הפינוי. כי ההחלטות התקבלו בלונדון ושם לא היה למודיעין של הישוב באותה תקופה אחרי המאבק האנטי-בריטי בעצם שום ייצוג מודיעיני ראוי לשמו. הפינוי עד
סוף מרץ, היה בעיקר פינוי של לוגיסטיקה, של ציוד, של מחסנים, של מתקנים, של... פה הייתה צריכה להיות העתודה האסטרטגית הבריטית אחרי מלחמת העולם השנייה. והיה פה ריכוז לוגיסטי עצום שהיה צריך להוציא אותו. והחודשים הראשונים של הפינוי, חוץ מפינוי הנגב כדי לקצר קווים, ופינוי המרכזים, תל אביב ויפו, גם כדי לקצר קווים ולתת ליהודים ולערבים שם לריב בינם לבין עצמם, הפינוי התרכז בציוד ולא בבני אדם. באפריל התחיל הפינוי של הכוחות, קודם כל של הדיוויזיה השישית, הקלניות, הדיוויזיית הצנחנים, ונשארה בארץ דיוויזיית רגלים מספר אחת, כאשר מפקד הצנחנים נשאר כמפקד הכוחות במאסף, מובלעת חיפה, הגנרל סטוקוול. ומכאן והלאה, מה שמעניין את הבריטים זה לא לנסות שם לשמור על שקט בין יהודים וערבים, גם קודם זה לא היה בעדיפות גבוהה, אבל זה להתפנות בכמה שיותר ביטחון ובמינימום עבדות. והם החליטו שהיעדים שלהם הם צירי הפינוי, ומכיוון שבמודיעין היישובי לא הבינו את כל התפיסה הזאת, אז גם הסתבכו בכמה טעויות שהוליכו לקרבות ואפילו למבצעים, ופה נתקלו בבריטים, לא בערבים. כך למשל, ציר הפינוי מירושלים, שזה היה העיקר, סמל הריבונות והנציב העליון, ציר הפינוי מירושלים הלך צפונה לרמלה, משם במה שהיום פחות או יותר כביש 443 הישן, ללטרון, ומשם לצומת מסמיה, ולצומת קסטינה, ולאזור אשדוד, ומשם דרומה למצרים, לעבור את רצועת עזה ואת סיני, ולהגיע לבסיס הבריטי הגדול באזור תעלת סואץ. עכשיו, כמה מהיעדים שההגנה בחרה להתקיף בתקופה ההיא היו על הציר הזה? למשל, הכפר, איך קראו לו? דיר מוחזין, היום נדמה לי מושב בקועה, שזה קצת דרום על קיבוץ נחשון של היום. מכת הפתיחה של מבצע נחשון הייתה לכבוש את דיר מוחזין, כדי לאפשר לשיירה שעשתה סיבוב דרך נען כדי לעקוף את רמלה, להתחבר לכביש ירושלים. למחרת הבריטים שמו מצור, דרשו מההגנה להתפנות מהכפר, נכון, הם הבטיחו שהם ישימו חיל מצב בכפר, ולא יעבירו אותו לידי הערבים, ואכן כך הם עשו. אבל ההתקפה הזאת כבר גרמה לתסבוכת ראשונה. דוגמה שנייה, ההתקפה של הפלמ"ח במסגרת מבצע יבוסי על שייח' ג'ראח. שייח' ג'ראח ישבה על ציר הפינוי של הנציב העליון מירושלים. והפלמ"ח כבש את שייח' ג'ראח, ולמחרת בבוקר הופיעו משוריינים בריטים, ירו עליו את ה-2 פאונדרס מהתותחים שלהם, והפלמ"ח נסוג. וגם כאן הבריטים החזיקו את שייח' ג'ראח עד לפינוי. הייתה שאלה שנייה, שגם אותה השי לא תפס, לא הבין, והיא שאלת המשטרות. משטרות הטיגרד שנבנו בשלהי המרד הערבי, בכמה דגמים, יש הדגם של המשטרות העירוניות הגדולות והעירוניות הקטנות, ומשטרות כביש הצפון, ביושה, יערה. ההחלטה הבריטית הייתה להעביר את המשטרות לצד ש... לפי הערכתם,
נראה חזק באזור שבו המשטרה נמצאת. ואז את כל המשטרות שבגב ההר מסרו לערבים, לא היו שם יהודים בכלל. את המשטרות במישור החוף מסרו ליהודים, חדרה, כפר סבא, איפה עוד שם יש נדמה לי, בזיכרון. הבעיה הייתה המשטרות במרחב החיכוך או המגע. ושם היו משטרות שנמסרו ליהודים, כמו משטרת צמח, והיו משטרות שנמסרו לערבים, כמו נבי יושע. ועל המשטרות האלה התנהלו קרבות. כי אם היו מוכנים, היה תמיד איזה פער זמן בין שהבריטים יצאו לבין שכוח ערבי, גם יהודי, נכנס למשטרה. אם היו מבינים את העיקרון הזה קודם והיו מכינים כוחות מתאימים, אז אפשר היה להיכנס למשטרת עיראק סוידן על יד נגבה קודם, או למשטרת נבי יושע, וכן תפסו ככה את משטרת גשר. ושם כן ארגנו כוח מקומי ורצו לתפוס את המשטרה כשראו שהבריטים יוצאים. במשטרות אחרות זה לא קרה ואז היה צריך להילחם עליהם, וחלק מהקרבות הקשים היו על המשטרות. עכשיו, הבעיה העיקרית של השי, ולא רק של השי, בחודש וחצי האחרונים לפני סיום המנדט, הייתה חוסר היכולת שלו להעריך את המגמות של הערבים לגבי ההמשך אחרי המנדט. בספרות אפשר למצוא הרבה התפארויות בזה שכבר במרס השיגו את תוכנית הפלישה הערבית המקורית, שחלו בה אחר כך שינויים. מה שהשיגו זה לא תוכנית הפלישה של צבאות ערב, זו תוכנית הפעולה של צבא ההצלה בסיום המנדט. והשיגה אותה הסוכנת של השי במצרים, מה שכבר דיברתי עליה בשלבים מוקדמים יותר במלחמת העולם, יולנד הרמר, והיא הגיעה לארץ במרס 48. והתנהגו אליה, או התייחסו אליה, כאילו היא תוכנית הפלישה. הוא הולך להגיד, פה לרדת על רשות שימור האתרים, ש... מתי זה היה? שלשום. הייתי במצודת ישע, מצודת כוח, בגליל, ויש שם מוזיאון יפה מאוד שנקרא מוזיאון הרעות, ומוצגת שם מפה גדולה עם גבולות תוכנית החלוקה, וכתוב שם המדינה היהודית, חלק שנועד למדינה היהודית, המדינה הערבית בגדה. הייתה פעם מדינה ערבית? פלסטינית? וזה מוזיאון של גוף רשמי, הרשות לשימור אתרים, וכתוב למטה התאריך, אפריל 48, וכל מיני חיצים על הקרבות שהיו שם, אבל במאבק על התודעה, לתת אישור פורמלי לטענה הפלסטינית שמהם כבשנו את השטחים, שערוריה אמיתית. אני עוד מתכוון לפנות בזה, בעניין הזה לרשות לשמירת אתרים, ישבו שם שני מדריכים מסכנים שלא לא ידעו מה לענות. אבל מזכיר לי עוד סיפור, נתרשה לסטייה קלה. היה לי פעם ויכוח באחת הכיתות באוניברסיטה, הסכסוך, אני כבר לא זוכר בדיוק על מה, והפסקתי אותו ואמר לי לשלושה אנשים, צאו ללובי הגדול שבין חדרי הלימוד, קחו שלושה זימותים שונים, וכל אחד ישאל את חמשת האנשים הראשונים שהוא פוגש, מנקות, סטודנטים, מרצים, לא חשוב, ממי כבשנו את השטחים ב-67?
אחרי כמה דקות חזרו מ-15 תשובות, 12 אמרו מהפלסטינים. זה היה כבר לפני איזה 15-20 שנה, אם לא יותר. אז דברים כאלה לפעמים מוציאים אותי מהכלים. עכשיו בוא נחזור להערכות לגבי הפלישה. ההתייחסות הייתה שבעצם גם אחרי סיום המנדט, הבעיה תהיה התנגשות עם צבא ההצלה והכוחות הפלסטינים השונים, מיליציות, ג'יהאד אל מקדס של המופתי ועוד כמה מתנדבים מירדן וכך הלאה, ואולי עם תגבור יותר רציני או עם מפקדים שיגיעו או משלוחי נשק שיגיעו מארצות ערב. כשמדברים על תוכנית ד', תוכנית ד' נועדה לענות על המצב הזה. והיא גם בנויה כך, שקודם משתלטים על המרחב הכפרי, ואחר כך שמים מצור על הערים הערביות וכך הלאה. בפועל היא כמובן הדברים התנהלו הפוך, קודם נפלו הערים ואז הבעלה עברה לכפרים. עכשיו, ההחלטה על עקרונית על הפלישה התקבלה בקהיר בהתכנסות של הליגה הערבית לקראת אמצע החודש, בין ה-12 ל-15, והיא הייתה תוצאה של 12-15 למה? אפריל, אפריל, אפריל. כן. היא הייתה תוצאה של הכישלון של קאוקצ'י במשמר העמק. אבל עדיין, אבדאללה עוד לא היה שותף, המצרים עוד לא היו שותפים, אבל התחילו לדבר על פלישה, והרוח החיה הייתה סוריה. והסורים כינסו, לא, היה עוד שלב שהלכו לשכנע את העיראקי, והלכו לשכנע את פרוק, הממשלה המצרית התנגדה לה, להשתתפות מצרים בפלישה. הפרוק הבטיח שהצבא המצרי כן השתתף. הייתה תקופה של רחש בחש והתארגנות שנמשכה עוד שבועיים. ולמעשה ההחלטה על פלישה נפלה ב-30 באפריל. זאת אומרת, היו לערבים כשבועיים פלוס יומיים לארגן קואליציה לפלישה לארץ ישראל. עכשיו, כמובן שלא פלשו הצבאות הערביים, פלשו חילות משלוח ערביים. חיל המשלוח הירדני מנה שתי חטיבות של הליגיון מתוך 2.5 שהיו לו, השלישית עוד הייתה בהקמה. חיל המשלוח המצרי מנה שתי חטיבות. חיל המשלוח העיראקי בראשיתו מנה חטיבה אחת, בהמשך תגברו אותה עד 5. המשך המלחמה. חיל המשלוח הסורי מנה חטיבה. סך הכל כ-15,000 איש. זה כשמדברים על יחסי כוחות במלחמה, אולי עוד נגיע לזה בסיכום. עכשיו, התוכנית שהסורים הציעו, נידונה בכינוס של הרמטכ"לים בדמשק, מלי בשישי במאי, והיא שונה לגמרי, ודאי ממה שהיה אצלנו, וגם ממה שהיה אחר כך בפועל. והיא נודעה לשי. חושב שפה זה הגיע דרך לבנון, דרך קשרים עם צרפתים בלבנון, וגם במישרים. עכשיו, התוכנית הזאת דיברה על כך שצבא לבנון ינוע לאורך חוף הים, ציר החוף. צבא סוריה יפלוש לגליל דרך הציר המרכזי, מלכיה. מלכיה ססרה. הליגיון, צבא ירדן, יפלוש דרך גשר בנות יעקב. והמצרים מדרום. כמובן שעבדאללה לא התכוון לשחרר את הגליל בשביל הסורים, והוא שם על זה מיד וטו. ואז הם החליטו לוותר על תוכנית משותפת, חילקו את הארץ לגזרות, וכל צבא היה צריך לפעול בתחום הגזרה שלו חופשי לעשות מה שהוא מתכנן לעצמו.
הייתה איזה כאילו מפקדת על עם אבדאללה, עם תואר של המפקד העליון ועם גנרל עיראקי כראש מטה, אבל לא הייתה לה שום משמעות. כל צבא היה אוטונומי במרחב הגזרה שלו. עכשיו, גם העיקרון הזה, שהגזרה של הירדנים זה הגדה ושל המצרים, זה מאוג'ה עזה עד ירושלים, דרום ירושלים, בית לחם רמת רחל, הסורים, הגליל המרכזי, אז כבר היה צריך להושיע את צפת, את טבריה זה כבר היה מאוחר, לבנון נשארת בציר החוף, אלא שברגע האחרון לבנון עוד החליטה, וזה עניין של דיפלומטיה חשאית יותר ממודיעין וקצת שוחד, לבנון החליטה שהיא תישאר בקואליציה המדינית של הפלישה, אבל לא תשתתף בה מבחינה צבאית. וצבא לבנון לא התקדם לאורך ציר החוף. ואז הסורים קיבלו רגליים קרות ב-14 במאי, ופתאום ראו את עצמם נכנסים עם שני אגפים חשופים, אין לבנונים באגף המערבי, ועמק החולה באגף המזרחי, ובידי היהודים. והם נבלו. ואיך אפשר לשחזר את התאריכים? בדגניה, כמה ימים מאוחר יותר, הרי ישנו הטנק המפורסם, ושם נמצא יומן של מפקד מחלקת הטנקים, והוא מתעד את כל המהלך הזה לפי שעות. הם קיבלו ב-14 במאי, ערב סיום המנדט, פקודה לסגת חזרה לנבטיה, חצו את הגבול לסוריה, ירדו את כל רמת הגולן, ובסוף דרך הציר שיורד לבריכות אל חמה, לעמק הירדן. עכשיו, יש כמה צירים יותר טובים לנוע בהם מסוריה לארץ ישראל, בראש ובראשונה גשר בנות יעקב, אבל אפשר בעוד כמה מקומות. למה הם לא עשו את זה? כי כשהם ירדו בציר אל חמה, הם בצד אחד נשענו על העיראקים שפלשו בעמק בית שאן, בגשר, גשר של חוסיין, ומצד שני על הכינרת. והמהלך הזה היה הפתעה גמורה בעמק הירדן. אי אפשר לבוא בטענות לאף אחד, מכיוון שהסורים בעצמם הגיעו לזה ברגע האחרון. עכשיו, עם כל ההיערכות של השי ברחבי הארץ, הוא לא ידע לזהות מי נלחם איפה. וכשלוקחים את היומן של בן גוריון, אז בוא נעצור פה. אתה רוצה לעשות הפסקה? של שנייה, או יותר משנייה אם אתה רוצה. שתי דקות ונחזור. אהבתם? לחצו לייק. חשוב בעיניכם? לחצו שיתוף. פרטים נוספים לרכישת ספרים בכותרת. להתראות בסרט הבא.